שלום לכולם, היום אני אדבר איתכם על לוקר סטודיו. זו בעצם חברת בת של גוגל, חברה שגוגל רכשה לפני מספר שנים, והחברה הזאת, המוצר הזה שהם קנו, מאפשר לחולל דוחות על חיבור לכל מיני דאטה סורסים. דאטה סורסים זה אומר כל מיני מחסני נתונים שאנחנו יכולים לעלות אליו. כדי להתחבר לזה יש לו הרבה מאוד פונקציות חינמיות. כדי להתחבר לזה צריך חשבון גוגל כמובן, ופשוט תחפשו בגוגל לוקר סטודיו ותצליחו להתחבר לזה. אחד היכולות היפים של המוצר הזה, שברגע שמייצרים את הדוח אפשר ליצור הרבה מאוד גרפים ויזואליים, כמו פאי צ'ארט, טבלאות פיבוט שאנחנו רגילים להשתמש באקסל, אבל כל זה נעשה בדרג אנד דרופ, פשוט בגרירה עם העכבר, והכוח של זה פשוט שאפשר לשתף את אותו דוח עם יוזרים נבחרים שיש להם חשבון גוגל, או לעשות את זה פאבליק. זה אומר שכל מי שיקבל את הלינק הזה לדוח שלכם, יקבל את המידע הזה בדוח שיצרתם. ועוד הוא יוכל לעשות, זה הוא יוכל לפלטר. ברגע שמעניין אותי נניח לראות חברת החשמל, אז ברגע שאני לוחץ על זה, כל שאר הנתונים ממוזרים, וכל הטבלאות שיצרתי בדוח מפולטרות לפי הבחירה שלי כאן למטה. וזה מאוד מאוד עוצמתי, כי אם במידע הגולמי שלי, שתכף אני אציג לכם, יש לי נניח כתובות, אז פשוט בחרתי את חברת החשמל, והיא מציגה לי את כל הכתובות של מנטרי האוויר של חברת החשמל. זה בגדול. עכשיו אני אסביר לכם איך עשיתי את זה, ועד כמה קל לעשות את זה, ועד כמה קל לכם גם ליצור דברים דומים. וכהרגלי על בסיס דוגמאות שקשורות לנושא האקלים. אז מה שעשיתי, זה נכנסתי למאגר הממשלתי, אתר חינמי, יש מאגרי מידע. במאגרי מידע הלכתי לארגונים משרד להגנת הסביבה. במשרד להגנת הסביבה הלכתי לתגיות זיהום אוויר, ובזיהום אוויר הגעתי לתחנות ניטור איכות אוויר. בתחנות ניטור איכות אוויר יש לי פה בעצם אפשרות להוריד CSV, אקסל, לחצתי על אחד מאלה, הוא הראה לי את המידע שקיים לי, מידע של שהתאריך האחרון שהותקן הוא 1 לאפריל 2024, יש לי אפשרות גם לראות את סוג המקדימה של המידע, הוא בעצם פותח לי את הקובץ הזה ומראה לי מה המידע הגולמי שקיים בתוך הקובץ לפני שאני מוריד אותו, ובאמת יש לי פה הרבה מאוד עמודות של השם של התחנה, סוג התחנה, שנת הקמה, יישוב, המיקום, הכתובת המדויקת, וגם מזהמי אוויר, איזה מזהמי אוויר הוא קולט ובודק, וגם מי הגוף המנטר. מסתבר שיש כמה גופים, וזה לא רק משרד להגנת הסביבה. בעצם הורדתי את זה מהכפתור של ההורדה למחשב האישי, הלכתי ללוקר סטודיו, ויצרתי create, בחרתי את הבחירה השנייה, data source, יש לי פה בעצם את כל הקונקטורים לכל מיני data sources רובם הם של גוגל, אבל יש לי את הבחירה הזאתי, שזה בעצם טעינת קובץ, וטעינת של קובץ הוא יכול להיות בכל מיני פורמטים, והפורמט שכרגע מעניין אותנו ושאנחנו מורידים מכאן זה פורמט CSV. אנחנו לוחצים על upload,
ואני הולך לכלי טוען את הקובץ שהורדתי, הוא טוען אותו, אנחנו מחכים שהסטטוס יהפוך להיות ירוק. ברגע שהוא ירוק אנחנו עושים קונקט, מחברים. ומה שאנחנו רואים כאן, ניתנו לי כל המימדים, זה אומר שמות של העמודות, ויש לנו אפשרות מתחת פה ללחוץ על דאטה פריוויו, באמת להציג שהכל ניתן כמו שצריך. בוחרים את כל העמודות או כמה עמודות שאנחנו מעניינים אותנו לראות. הולכים על הצ'קבוקס, לוחצים V, עושים refresh preview. בעצם המידע הגולמי מופיע לנו זהה למה שאנחנו רואים בפריוויו של האתר של DataGov. ושימו לב, רואים את זה כאן, ואנחנו יכולים להתחיל ליצור את הדוח שלנו שאפשר לשתף אותו עם כולם. Create Report. אוקיי, Add Report. נפתח לי עכשיו הסטודיו הזה לעריכה. יש לי כאן את כל השמות של העמודות. שוב, זה השמות שמופיעות כאן. זה השורה הראשונה בדרך כלל של הקבצי אקסל או CSV שאנחנו מורידים. בעצם הוא מציג לי את הצ'ארט הראשון הזה של הטבלה. כרגע היא לא מעניינת אותי, אני מוכר כתב דילית, אני רוצה ליצור משהו שהוא שלי. ויש לנו כאן, כמו שאנחנו מכירים מהגוגל, גוגל דוקס, גוגל שיטס, גוגל סליידס, יש לנו אפשרות כאן באדיטור להוסיף, להחסיר דברים, אז יש לי אפשרות להוסיף add chart, מציג לי כאן איזה צ'ארטים אני רוצה לראות, נניח אני רוצה לבחור פאי, ומעניין אותי ליצור הוא כבר יוצר לי איזושהי התפלגות על בסיס איזשהו מידע, זה נקודת התחלה טובה, בלי לעשות כלום, ושימו לב לדרג אנד דרופ, זה הגרירות האלה עם העכבר, שאני יכול להחליף מה אני רוצה לראות. אז נניח מעניין אותי לראות את היישובים. כמה מנטרי מזהמי האוויר יש בכל יישוב, אז יש לי את זה, יש לי בתל אביב 9, בחיפה 11, השאר זה מתפלג אחרת. נניח מעניין אותי לראות את הגוף המנטר, ושימו לב, יש לי כאן התפלגות ארצית של הגופים, אני יכול להגדיל, להקטין, לערוך, לשחק עם זה, ובעצם כשעושים מעבר על כל אחד מהם, יש לי פה גם את המספר, מה זה ה-15%? יש לחברת החשמל 24 מנטרי אוויר בארץ, נכון ל-1 לאפריל 2024. ובעצם אפשר ליצור להוסיף עוד צ'ארט, בא לי להוסיף מתחת טבלה, הדף קטן מדי, אז יש לי אפשרות ללכת לפייג' ויש לי ללחוץ settings, ללכת לסטייל, כאן לשנות את זה נניח ל-2000, ובואו נראה, לא תפס, נעשה שוב, סטייל, 2000, מעבירים לצד הבא, תפס. חוזרים חזרה, כאן, ובא לי לראות, להוסיף לכאן את הכתובות, יישובים, סיווג אזור, נניח אם יהיה משהו מעניין, ואז בעצם כשאני
הדוח שלי מוכן, אני לוחץ על view, ככה הוא נראה כשמשתפים אותו, ואם מישהו ירצה להסתכל מה יש לחברת החשמל, אז למטה בעצם יהיה פירוט של הכתובות, באיזה יישובים, יש אפשרות אפילו לייצא את זה לאקסל, CSV, לגוגל שיטס, אם מישהו רוצה לייצא את המידע הזה אחרי שהוא פילח אותו, שזה מאוד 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 מגניב. זה בעצם הפילוחים האלה, כדי לעשות אותם, הם מאוד מאוד קשים לעשייה, במידע הגולמי או באקסל וב-CSV צריך מיומנויות, זה לוקח זמן, פה זה מהיר וידידותי יותר. וכמובן שאפשר לעשות share, להפוך את זה לפאבליק, ליוזרים ספציפיים, וזה מאוד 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 שימושי, ומסתבר שגם חינמי, ויכול לעזור לנו בהרבה מאוד פרויקטים אישיים או בעבודה. אני מקווה שהשכלתם ונהניתם.